קבלו סיפור על מתווך שכמעט התייאש והרים ידיים, משווק משכנתאות שאמר לו שהוא לא יכול לעזור לו לאשר את המשכנתה ללקוח, שמאי שאמר אני לא מגיע בכלל על נכס כי אין לי סיבה, אני לא יכול לעזור, ולקוח אחד מסכן שבגלל כל אלו לא יכול לקבל משכנתה ולהתקדם בעסקה שלו. וכל זה בגלל נכס שרשום כמושה. נכס שרשום כמושה זה בעצם נכס שהרישום שלו הוא לא מוזר, לא באמת ניתן לזהות באופן משפטי אם הנכס הוא של אותו בעלים או של מישהו אחר. ובעגה יותר מקצועית יש לנו בניין שהבניין כולו רשום כחלקה מסוימת, כל הבעלים של הדירות נמצאים רשומים באותה חלקה, אבל הבניין לא מחולק לתתי חלקות. ואז כשהוא לא מחולק לתתי חלקות, מאוד קשה לזהות את הנכס מבחינה משפטית. כשאין לנו אפשרות לזהות משפטית את הנכס, אז אותו שמאי של הבנק לא רואה טעם וסיבה בכלל להגיע. ואם השמאי של הבנק לא רואה טעם וסיבה להגיע, אז הבנק לא ייתן משכנתה כי הוא לא יודע מה הוא משעבד בעצם. וזה בדיוק מה שקרה בסיפור שלנו, רק שהלקוח בחיפוש מהיר באינטרנט מצא את המשרד שלי והגיע אליי. הבנתי את הסיפור, דיברתי עם השמאי, הלכתי לעירייה, הלכתי לטאבו, חיפשנו תסריטים, חיפשנו מסמכים שיכולים לתמוך בבעלות של אותו מוכר. לשמחתי, הניירת שמצאתי בטאבו ובעירייה קידמו את הנושא, וביחד עם שיתוף הפעולה של השמאי ושל הבנק, ביצענו בשלום את התיק. אז אם אתם מתווכים או עורכי דין ויש לכם עסקת מושה כזאת, אין לכם ממה להיבהל. ואם אתם קונים שרוצים להיכנס לעסקה כזו של רכישת דירה שרשומה במושה, כדאי שתדעו שבדרך כלל עסקאות כאלה מתומחרות נמוך רק בגלל מורכבות.